שנהודים אוי תשכח ימיני. פרשת חיי שרה שמתבוננים בכתוב בה, כל מי שקצת יחשוב ישאל לעצמו כמה וכמה שאלות. מסופר לנו שיצחק כשמגיע לזקנה והוא כבר לא רואה, מתחשק לו לברך את עשיו. אבל הוא לא אומר לו בוא אני אברך אותך. איך מתחשק לו לברך אותו? על ידי שהוא אומר לו לך ליער, תצוד שמה חיות כשרות, תשחט אותם ותביא לי לאכול ואני אברך אותך. כבר על זה יש כמה שאלות. אדם שיש לו סך הכל 2 בנים, מה קרה שהוא רוצה לברך אחד ולא השני? זה נגד מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ב' ליצחק יש ברוך השם צאן לרוב, מה צריך לשלוח אותו להער לתפוס חיה, אבל יצחק כבר הוא היהודי כזה קשיש, צדיק, קוראים לו עולה תמיד, הוא עולה תמימה, עולה, הוא כמו קורבן, הוא כבר לא רואה. לא יכל, אם היה רוצה לאכול, לא יכל להגיד לאשתו להכין לו אוכל, מהצאן, מה צריך לשלוח את העשיו לשמה? ובשביל מה כדי לברך אותו? לא יכול לברך אותו בלילה ושיביא לו אוכל. טוב, אחרי זה, שרבקה שמעה את כל זה, קורא ליעקב, תבוא, אני אכין לך אוכל, תביא לאבא כדי שיברך אותך. אז מפחד יעקב, אבל אם יתפוס אותי, יקדל אותי, אל תדאג בני, אני כללה עליי. מה קרה לרבקה לעשות דבר שהוא לא בדרך הנכון, ולכאורה זה לא יושר. והכי קשה להבין בנושא הזה, זה כשיצחק בא יעקב לוקח את הברכות, וכשאחר כך בא עשיו, ואז יצחק קולט שיעקב היה לפני כן ולקח את הברכות, הוא רוצה לומר, מה? איך יעקב עשה דבר כזה? ולהגיד איזה משפט חריף נגדו, לא. הוא אומר לו, בא אחיך במרמה, ורש"י מסביר שלא הכוונה רמאות, אלא בחוכמה, ולקח את הברכות, ואני לא יכול לתת לך כלום. הוא כבר כמעט רוצה לזרוק את עשיו. אז הוא אומר לו, אז תברך את זה ברכה, אין לי כבר מה, אני ברכתי אותו הכל, נתתי לו הכל. עד שעשיו בוכה, הוא אומר, טוב, כשהוא לא ילך בדרך התורה, אז תוכל לשלוט עליו. מוזר כל ההנהגה הזאת. כדי להבין את כל זה, דבר ראשון, צריך לדעת שמעולם יצחק לא טעה וידע מזה יעקב, ידע מזה יצחק. ידע שיעקב הוא איש תם יושב עולים צדיק, בלי ספק. וידע שעשיו הוא לא בסדר. אבל מה? הוא ציפה כל הזמן איך הוא יכול לעזור לעשיו לחזור בתשובה, לשנות כיוון. כי באמת צריך לדעת יסוד גדול. שאותו עשיו, אם היה משנה דרכו, והיה עובר בדרך הנכון של התורה הקדושה, היה מגיע למדרגה גבוהה מזאת של יעקב. ומי בת זוגו אמיתית של עשיו זה לאה, מי בת זוגו אמיתית של יעקב זה רחל. ולכן בפרשה אחר כך, וויצא, אנחנו נראה שמה כתוב, ועיני להרקות, למה לאה בוכה, ומספרים לנו בגלל שנשים אומרים, מה זה אנשים אומרים? הגדולה והקטן. לאה היא בעלת רוח הקודש, זה ברור, רואים את זה שנולד לה יהודה, כתוב שהיה לה רוח הקודש, למה אמרה פעם עוד את השם? כי ידעה שיוולד ליעקב 12 בנים מ4 נשים, היא עשה חשבון 3 לכל אחד, שנולד הרביעי, אמרה, קיבלתי יותר מהחלק שלי, לכן הפעם עוד את השם, אז היא אישה שלה בעלת רוח הקודש. והבן איש חי מביא לנו שבאמת מילדות ידעו את כל האמת והיו בעלות רוח הקודש, לאה ורחל, ולכן אף פעם לא עבדו עבודה זרה אצל לבן. אביהם, אז אם כן, מה אכפת לנו מה שאנשים מדברים? אלא תדעו לכם שלאה ידעה שהיא הייתה צריכה להיות הזיווג של עשיו.
כי בגלגול הקודם, בזמן האדם הראשון, לאה גם לא עשתה דברים לא נכונים בגלגול ההוא, וגם עשיו, ושניהם צריכים לבוא ולתקן. זה בגלגול של האדם הראשון, והיו שם דברים. לא שעשיו הוא גלגול של האדם הראשון, חס ושלום, אלא היו דברים שאי אפשר לפרט אותם. בכל אופן, עכשיו לאה תקנה את עצמה. אז היא בוכה. היא יודעת מי זה הבן זוג שלה, זה עשיו, אז היא בוכה. והיא יודעת שצריכים לבלד 12 שבטים, והם צריכים לבלד מיעקב ורחל, והיא עם עשיו, אבל הוא עשיו לא בסדר, אז מה יהיה? אבל היא שכחה כלל אחד, לא שכחה, אולי לא ידעה שכך יהיה. צדיק שזכה, נוטל חלקו וחלק חברו. יעקב בסוף, הוא ייקח את הכל. בת זוגו שלו, שזה רחל, הוא ייקח גם בת זוג של עשיו, והוא יוליד את כל ה-12 שבטים. ולכן, באמת יעקב התחיל לא רוצה את לאה. היא במדרגה גבוהה כזאת. היא כמו אמא שלו, כך כתוב בזוהר, הוא מרגיש שהוא מתחתן עם אמא שלו, לא עם אשתו, עד שהופכת להיות הוא הופך להיות מיעקב וישראל, הוא עולה כזה מדרגה גבוהה, אז הוא משיג את לאה, ולכן הוא חי עם לאה, ולכן לא סתם משנים לו את השם שלו. יצחק יודע שיש אפשרות כזאת, ויצחק עובד את השם מתוך יראה, ולא כמו אברהם מתוך חסד ואהבה. עבודת השם זה לא צריך להיות כולם אחד דומה לשני, לא נכון, כל אחד יש לו את הכיוון שלו. אין אחד צודק ואחד טועה. אין אמת לאמיתו ואחרים טועים. מי שבקמיתו הוא שקרן ושקר הכי גדול. כי יש אמת אחד בלבד. וכל אחד עובד את השם מהכיוון שלו. וזה צריך להבין ולדעת ולהכניס את זה טוב לראש. ולכן, אבל מה? זה נכון, כל אחד אוהב את הסגנון שלו. אבל הוא צריך לדעת שיש סגנון אחר. עכשיו יצחק מסתכל, יש לו בן, קוראים לו יעקב, שהוא לא סגנון של אבא שלו. עבודת השם שלו זה משהו אחר, זה תפארת. הוא לא מפריע לו. הוא לא אומר לו, תשמע, אתה צריך לעבוד את השם כמוני, תבוא איפה שאני מתפלל, תבוא איפה שאני נמצא, ותבוא, לא. יעקב עושה את הדרך שלו ואת התפילה שלו, יצחק מתקן תפילת מנחה, יעקב תפילת ערבית, שני דברים. זה לא אותה בחינה, כל אחד יש לו את הכיוון, את הזהות שלו, את האישיות שלו, איך לעבוד את השם. ויצחק לא מנסה אפילו לשכנע את יעקב לשנות כיוון חס ושלום. והוא לא אומר לו רק אני צודק ואחרים טועים, לא, אין דבר כזה, הם צדיקים אמיתיים, הם לא שקרנים. כמו שהיום, לצערנו, כאילו מקיים את התורה והגאווה אוכלת אותם ומפילים את כל העולם, חושבים רק את עצמם בסדר, לצערנו. ורק כל אחד הרב שלו הוא הכי גדול ואחרים זה אין כלום. זה שקר, לא זו דרך התורה. אבל מה? יצחק רואה שעשיו, אם יחזור בתשובה, הוא יעבוד את השם ביראת הרוממות. הוא יגיע למדרגה גבוהה כמו עבודה של יצחק עובד בה. וזה כתוב בזוהר, נכון, יצחק אוהב את העבוד, כי הוא זה הזהות שלו, והוא רואה שעשיו הולך בכיוון הזה, לכן הוא מנסה להחזיר אותו בתשובה. כי אפשר לקחת בן אדם ובכוח להחזיר אותו בתשובה. מה עושה יצחק? כשהוא מגיע לזקנה, שהוא במדרגה הכי גבוהה, שהוא כבר לא רואה, שהוא מגיע ממש למדרגה גבוהה, אז הוא רואה שיש לו אפשרות לעזור לתקן את נשמתו של עשיו. ולכן, אבל צריך לתת לו מצווה. הוא שולח אותו ליער, כי הוא יודע שביער יהיה לו ניסיון. או לצוד חיה כשרה, או חיה טמאה. ואם הוא יעמוד בניסיון ויעשה את המצווה הזאת לשרת את אבא שלו, אז הברכה של אבא שלו תעזור, ואז הוא יחזור בתשובה. אבל מה? רבקה של שום נגיעה, היא רואה. הלא היא הייתה חווה ראשונה, היא הייתה חווה, חווה שנייה, לא הראשונה, סליחה. והיא יודעת מה גרמה בגלגול הקודם. לכן עלי כלת חבל. ושולחת יעקב את כל הברכות. וכשיעקב נכנס ליצחק, יצחק מריח ריח גן עדן. ואל תחשבו שזה סתם אוכל, שיעקב שמה מגיש אוכל לאבא שלו, ולוקח מים שם ביין,
עושה תיקון בעולמות העליונים, הסעודה הזאת כמה וכמה תיקונים עצומים עושה. כשמגיע אחר כך עשיו, ריח גיהינם נכנס איתו בחדר. וכשיצחק קולט, הוא הבין שאין מה לעשות עם עשיו. כל התוכנית שלו נפלה. אז בשביל מה יברך אותו? אז הוא שמח שברכות הלכו ליעקב. בא אחיך ומרמה בחוכמה ולקחת ברכות, גם ברוך יהיה, אומר יצחק. אני לא מתחרט, גם ברוך יהיה. הוא זכה. והוא עשיו, הוא לא רוצה לתת לו ברכות. בסוף הוא אומר לו, תשמע, אתה תוכל לשתות עליו, רק אם הוא לא הולך בדרך התורה. אבל אנחנו נלך בדרך התורה, ולא תהיה שליטה שום אומה בעולם על עם ישראל. עכשיו ישראל חוזר בתשובה, הוא נזכה במהרה לראות בבית המקדש השישי יורד מן השמיים, ונזכה לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.